Maintenant nous frappons pour ça dans la roue, et qu'est-ce que tu en בהזדמנות השנייה מנצל את ההזדמנות הזאת וכובש כדור מדוק מדויק לפינה השמאלית של השער 1-0 הפועל אשדוד שער נהדר בן גוזי לא מצליח להעביר, היה לך שם נקרא לזה לכדור בין בקד המדרש נעשה עכשיו לבוסיים איזה סרטן דברו מצויה כדור הוא צריך לעשות קדימה עם המהירות שלו כדור הוא צריך ליאללה, יאללה צריך לחפש בדרי ברחוק אין לו את הכדור הנה הדרי הדרי יאללה, 3-2 כדור הוא למגיד עם השני דן שריקי שריקי מול שושני שריקי פנדל אתה לא אמונה גדולה לא אמונה גדולה באשדוד הנה הזדמנות עכשיו טל איילה זה צריך להיות השער השני הנה זה צריך להיות השער השני וולובלסקי איילה יכבוש איילה איילה גלגי איילה 2-0 טל איילה עושה זאת והדומים אשדוד בדרך לניצחון ענק ריחליק שם את הכדור? אדם אדם רמת מחליק את הכדור שוב אלה מחזיר את הכדור לצד שמאל אסה יגוצר מצוין, היה לה עכשיו פותח בצד שמאל, נסה להביא את הכדור